כן, גבירותיי ורבותיי, רק היום. דום נשאיר ברבד, שמעני דם נודען, כן, רק היום. לא 10, לא 10 מפסיד. כאילו, זה הדם של זוכה. אוקיי. 9.5 שנים ברחוב, ואני גר פה. זאת הגינה שלי. סיפור. אנחנו עכשיו הולכים להיכנס למקום מאוד מאוד מיוחד. תנו כבוד למקום. סמכו עליי. במקום הזה יש כוח. O'Malley merely smiled at me, said you wouldn't be the first. לפני בערך 120 שנה, 28 אנשים נשרפו שם. יותר מאוחר, נהרגו שם 35 מפגינים. אחת מהם ברחה וסיפרה לנו את הסיפור. קראו לה מגדה שניידר. That the time was nigh, and for a moment it slipped from view. Oh, when it returned, it fairly burned with confidence new. Oh, the thunder from my steely fist made all the bosses jangle. שעושים ערבים, הומוסקסואלים, מה שאתה לא רוצה. It was the light, it was the anger. המלכה שלנו קוראים לה נקס סרן, זה המצווה. ילדה בת 13 עם אינטליגנציה מדהימה. Neighbors I cried, friends I screamed, I banged my fists upon the bar. I bear no grudge against you, and my dick fell hard. Welcome. אוקיי, עכשיו תבואו לבית המרות. במקום הזה נרצחו הרבה אנשים. יש יותר, הרבה יותר. הרשימה. ניסו לגנוב לי אותה מיליון פעם. שני ספרים שנראים אותו הדבר. רשימה אחת לא אמיתית. זאת האמיתית. פעם אחת היא נתפסה על ידי בן אדם מהקבוצה הנגדית שלנו. רשמו לי אנרכיה על כל הדפים. אבל מה? כל המספרים הם בקוד. כאן אנחנו מתקבצים בלילה ועושים את הדברים שאנחנו עושים. זה מקום עם כוח. אנחנו צריכים מקום עם כוח. באנגלית אומרים we use the power of the spirits. קשה להסביר, אני עדיין לא יודע בדיוק מה אני עושה, אבל זה עובד. למשל, כל האנשים ראו את אותו הדבר, בן אדם עומד שמה, מסתכל על בחורה שמה, חדר מלא עם אנשים שרוקדים, אבל אין להם גוף. To see Caffrey rising from his seat, I shot that motherfucker down. זרקו אותי מהמטה הכללי בגלל שהתחלתי לשיר בלילה. בטעות עשו אותי עם משקפי שמש, שבטעות נגנבו מתוך מכונית. לא אני גנבתי אותם, הם היו על הדשא. אבל לא, שוטרים כפנו, לא, משקפיים גנובות. בולשיט, זה לא נכון. אני לא גונב, אסור לי לגנוב. אני לא גונב. ולא יודע, הכניס אותנו לכלא, אני בתא עם 9 פלסטינאים. אני דיפלומט. כן, אני קולט, יש להם קפה, יש להם סוכר, יש להם כוסות פלסטיק, אבל אין להם מים רותחים. קולט, בום! אז עשיתי להם מים רותחים, הוצאתי את העגיל, שמתי אותו על הפלוס, אל תיגע בשני באותו זמן, זה לא בריא. לקחתי עוד חתיכת מתכת, שמתי אותו על השני, תביאו כוס מים, הם מסתכלים. אתה תתחשמל? לא. תביא כוס מים. אתה קולט, דני מסתכל, כולם מסתכלים, ככה היה לי, בצורה גדולה.
העליתי את הכוס מים, בלוב, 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 תוך 20 שניות. 20 שניות. בסדר, קחו, תביא עוד כוס. הם מסתכלים, ישר נהיינו חברים. אני בא לעבדי הכי גדול. תשמע, אנחנו חייבים לצאת מהכלא. אני אלכוהוליסט, חבר שלי נרקומן. יש לנו בעיה. אנחנו רוצים לצאת. אני מתכוון להתחיל לשיר. אוקיי, סבבה. אתה קולט 9 פלסטינאים מתחת לסמיכות שלהם מתים מצחוק. I see trees of green, red roses too. כל הלילה. אף שוטר לא ישן, זרקו אותנו משם. I neatly and blew his head completely. I've lived in this קטעים. מה לא הולך כאן? מנסים לעזור לאנשים. לא. הקטע שלי הוא כזה. לחפר על העוונות שאני עשיתי ולעזור לאנשים. זה עניין כזה. I remember back in Russia, we used to swim with penguins, 40 degrees Kelvin below zero. This is long story. זה גילוי אישי. השתמשתי בסמים. אני בן 31. אני גר בו כבר הרבה זמן, אבל אנחנו עושים פה עבודה, אוקיי? מצילים את העולם. לא, הקטע הוא... הקדוש ברוך הוא נתן לנו כמה מתנות. הראשונה, מודעות עצמית. אני חושב לכן אני קיים. השנייה, חוש הומור. השלישית, מוזיקה. הרביעית, סקס. תחשבו על זה. התפתחנו. הדור החדש התפתח יותר. בקשר לאהבה, אף פעם לא. No jealousy. יש יותר. שיט, אתם פותחים אותי. איך אני אסביר את זה? דבר אחד שיכול להציל את העולם הזה, אהבה, נקודה, אהבת שווא, בלי הסתייגות, בלי לחשוב פעמיים, אוטומטית, לתת את החיים שלך כדי להציל בן אדם אחר. Down the counter, showing no remorse. אנשים לא קולטים דבר אחד. כדי לראות, לא צריך עיניים. זה קטע. To see without seeing. To smell without a nose. To feel without flesh. החושך יכול להיות החבר הכי טוב שלך. אנשים אחרים מפחדים מחושך. אני לא. נשמע מטורף, אני בטוח. אבל, אבא שלי שבר לי כל כך הרבה עצמות. עשה לי כל כך הרבה חרדות. שהלכתי והחלטתי להתגבר על הפחד שלי מחושך. בגלל זה אני אוהב את המקום הזה. הוא חשוך. לא, ההורים שלי היו לוקחים אותי לחושך. עד שיום אחד התגברתי על הפחד הזה. קטע. כרגע החושך הוא החבר הכי טוב שלי. ארסים, גופניקים, ארסופנקים, מפחדים מהחושך. אני נמצא כאן בגלל שאנשים מפחדים להיכנס. Said I had no idea and he grew as quiet as a mouse. While the roar of the pistol when it went off and he blew the hat right off. I woke up one morning and I found myself mourning for a childhood which I thought had disappeared. I look out the window
And I saw a magpie and the rainbow. The rain has gone, I'm not alone. I turn into the mirror and I see you, the child that was lost, the child before they broke his heart. Amen.